תהליך ההזדקנות של הפנים הינו תהליך טבעי המתרחש בהדרגה. אזור העיניים הינו לרוב האזור הראשון בו התופעה ניכרת לעין. באפף התחתון, התופעה העיקרית הינה התבלטות של השומן כלפי חוץ, מה שיוצר את מראה השקיות המקנות מראה עייף ומבוגר. מטרת ניתוח האפפיים היא להצעיר את אזור העיניים באמצעות הסרה של עודפי אור ורקמת שומן. ניתוח האפפיים מתבצע לרוב בתשטוש עמוק באמצעות חומר המוזלף לבריד על ידי המרדים ובתוספת של הרדמה מקומית. בטרם הניתוח, המנתח מסמן את עודף האור האמור להיות מורחק באזורים שמיועדים לניתוח. באפפיים התחתונים אנחנו מבצעים חתך בגבול שמתחת לריסים, מוצאים בניתוח את השומן ומעט עודף אור. ההחלמה דומה לזו של ניתוח אפפיים עליונים. החתך נתפר בתפרים שמוצאים כעבור כ-4 ימים. משך הניתוח כ-45 דקות.